ארבע שנים אחרי שהוזמנה על ידי שר הפנים לשעבר אריה דרעי, נדה אמין, עיתונאית מאיראן, עדיין חסרת כל מעמד בישראל. ארבע שנים אני גרה בארץ, אבל אין לי כלום. אין לי תעודת זהות, אין לי דרכון, אין לי ביטוח לאומי. אמין, בת 37, נמלטה מאיראן לטורקיה לפני יותר משבע שנים, אחרי שנידונה למאסר בשל היותה מתנגדת המשטר ותומכת בפומבי בישראל. I had no time to take visa and I had no time to take my father's document, nothing. בטורקיה חשדו בה שהיא מרגלת של המוסד ורצו לגרש אותה בחזרה לארץ מולדתה. אז הודיע השר דרעי כי ייתן לה מקלט. כל הממשלה בעולם, כאשר שהם אומרים שאנחנו קיבלנו מישהו as a refugee policy, they have to be responsible about it. מאז הגיעה לישראל, קיבלה אשרת שהייה זמנית המתחדשת בכל שלושה חודשים, ולפני כשנתיים וחצי נחקרה על ידי השב"כ. אני פחדתי, באמת אני פחדתי. אני חשבתי שאני באיראן. They asked about my connections. Who is he? Who is she? Who is he? Who is she? And 9 days they questioned me. פנינו לשבק, והם אמרו במפורש, לא סגרו תיק כי לא פתחו תיק, ואין שום דבר, אין משהו חשוד, אין בעיה איתה. לימין, בן זוג ישראלי ובת בת שנה וחצי. היא מספרת כי אביה יהודי, אך אינה יכולה לעבור גיור על פי ההלכה. אני רוצה להתגייר ליהדות, ומיוחדת בגלל בת שלי. אני רוצה לתת לה דת שאני מאמינה לו. אבל לא, אני לא יכולה, בגלל ויזה שלי. נדה מרגישה כלואה בישראל. גם אם תרצה לעזוב, איננה יכולה, כי דרכונה האיראני כבר לא בתוקף. If this is the way that Israel treats anyone, defends Israel, so I prefer to suggest to anyone, do not defend Israel, please. This is your consequences. תומכת ישראל הגדולה אומרת כי התאכזבה רבות, והיא פונה כעת לשרת הפנים החדשה. אני רוצה לשאול אותה, האם את מקבלת את זה? את אימא. ובטח שאת יכולה להרגיש מה עובר עליי. מרשות האוכלוסין וההגירה נמסר בתגובה. בקשתה של גברת נדה למקלט נידונה בוועדה המייעצת, והמלצת הוועדה הועברה להמשך טיפול. נוסיף כי החודש יצא הנחיה להאריך את רישיונה של גברת נדה בכל 4 חודשים, ולא בחודש, כפי שצוין בפנייה. Okay.